שלום לכולם, בואו נראה עוד כמה עקרונות כמותיים הנפוצים בפסיכומטרי. זה חלק ב' של סרטון שכבר עשיתי, אתם בהחלט מוזמנים לצפות גם בראשון, והנה העיקרון הראשון. הגדלת והקטנת שברים. שימו לב, הפסיכומטרי בודק באופן די משמעותי את העיקרון הבא. אם יש לכם שבר, אוקיי, שהכל חיובי, אוקיי, אנחנו לא נכנסים פה לשליליים, אז מה יגרום להקטנת השבר ומה יגרום להגדלה שלו? אם אני מקטין את A, כלומר מקטין את המונה, או לחילופין מגדיל את B, מגדיל את המכנה, מה זה גורם לשבר? השבר יקטן. לעומת זאת, אם אני מגדיל את A או מקטין את B, אז זה יגרום לשבר לגדול. אז אלה שני דברים שכדאי להכיר, זה יכול לחסוך לכם מצבות ודברים כאלה, בואו תראו את זה בתרגיל. למשל התרגיל הזה, נתון X, Y, Z ו-W גדולים ואחד, ושואלים משהו על הביטוי הזה, מתי הוא קטן, מתי הוא גדל. אז קודם כל, רוב האנשים היו ניגשים פה בעצבות, שזה חבל. אני מציע קודם כל לפשט את הביטוי, לעשות אוזן, XW, לחלק ל-YZ, ואם רוצים להקטין את השבר, אז אמרנו איך מקטינים, נכון? אפשר להקטין את המונה, או להגדיל את המכנה. פה אני דווקא רואה שמגדילים את המכנה, כי מגדילים את X ו-X הוא חלק מהמכנה. הגדלת המכנה גורמת להגדלת השבר, אז זה נפסל. פה מקטינים את W, מקטינים את המונה, אז זה גם יגרום להקטנת השבר, אז זה נפסל. כי כאן רשום גדול יותר. מה קורה פה? Y גדול יותר. מגדילים את המכנה, אם מגדילים את המכנה, זה יגרום לשבר להיות קטן יותר. ולכן זו התשובה. בואו נראה עיקרון נוסף, הפרשים בשאריות. אוקיי, בגדול, אם אני נגיד מסתכל על מספרים שמתחלקים, אני לוקח סתם מספר נגיד ב-6, אז הם באים בהפרשים של 6, נכון? זה 0 הוא הראשון, אחרי זה 6, אחרי זה 12, אחרי זה 18 וכן הלאה. הפרשים קבועים של 6. אבל זה נכון גם עם שאריות, נגיד אם אני רוצה מספרים שמתחלקים ב-6 עם שארית 3, אז גם הם באים בהפרשים של 6, הראשון הוא 3, ואחרי זה 9, ואחרי זה 15, ואחרי זה 21. כדאי להכיר את זה, זה יכול לעזור לכם בשאלות, למשל בשאלה כזאת. כמה מספרים זוגיים המתחלקים ב-5 עם שארית 2 קיימים בין 0 ל-100? אז קודם כל, מי המספר הזוגי הראשון שמתחלק ב-5 עם שארית 2? 2 בעצמו. הבא בתור שמתחלק ב-5 עם שארית 2 זה בקפיצות של 5, זה 7, אבל הוא כבר לא זוגי ולכן אני לא אספור אותו. הבא בתור הוא כבר 12, עוד קפיצה של 5. הבא בתור עוד קפיצה של 5 זה 17, אבל הוא לא זוגי אז אני לא אספור אותו. והבא בתור 22, אז אני כבר מבין שזה 2, 12, 22, 32, 40, ממש אין שום בעיה אפילו לרשום את כולם, זה לא כזה הרבה. ולספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 מספרים. אז כדאי לזכור שגם אם אני מחפש מספרים שמתחלקים במשהו עם שארית משהו, זה בקפיצות קבועות, זה יכול לעזור. עיקרון נוסף קשור למה שנקרא מספרים זרים. מה זה מספרים זרים? מספרים שאין להם מחלק משותף חוץ מאחד. זאת אומרת, כל שני מספרים מתחלקים באחד, כי כל המספרים מתחלקים באחד, אבל אם אין עוד מספר ששני המספרים מתחלקים בו, אז הם זרים. למשל, אם אני לוקח את 20 ואת 21. 20 מתחלק באחד, ב-2, ב-4, ב-5, ב-10 וב-20. 21 מתחלק באחד, ב-3, ב-7 וב-21. שימו לב שאין להם מחלקים משותפים חוץ מאחד כמובן, ולכן הם נקראים זרים. לעומת זאת, המספר 8 והמספר 10 הם לא זרים, כי 8 מתחלק ב-1, ב-2, ב-4 וב-8, ו-10 מתחלק ב-1, ב-2, ב-5 וב-10. יש להם מחלק משותף חוץ מאחד, ולכן הם לא זרים. כדאי להכיר בהקשר הזה ש... אם מספר מתחלק בשני מספרים זרים, הוא גם מתחלק במכפלתם. זאת אומרת, אם מספר מתחלק גם ב-20 וגם ב-21, הוא גם מתחלק ב-20 כפול 21, שזה 420.
אבל אם מספר מתחלק גם ב-8 וגם ב-10, הוא לא בהכרח יתחלק גם ב-80, ב-8 כפול 10. למשל 40, 40 מתחלק גם ב-8 גם ב-10, הוא לא מתחלק ב-80. אז זה כלל שכדאי להכיר. בואו תראו תרגיל שקשור לזה. פי וקי הם שני מספרים ראשוניים שונים. שימו לב ששני מספרים ראשוניים הם תמיד זרים. כי כל אחד מהם מתחלק רק באחד ובעצמו. אחד לא מעניין, עצמו הוא שונה, כי אלה שני מספרים ראשוניים שונים, ולכן הם יהיו זרים. מה זה אומר? שאם A מתחלק גם ב-P וגם ב-Q, זה גם מתחלק במכפלה שלהם, ב-PQ. שימו לב, אם אני זוכר את הכלל הזה, אני פותר את השאלה הזאת בשניות, לעומת מצב שבו אני צריך אולי לעשות הצוות ולחשוב על זה, והעיקרון הזה מופיע בפסיכומטרי, לכן כדאי להכיר אותו. עיקרון נוסף קשור לחיובי שלילי בחזקה וחיסור. בחזקה רוב האנשים מכירים. רוב האנשים יודעים שאם אני לוקח מספר ואני מעלה אותו בחזקה זוגית, אז יהפוך למשהו חיובי. נכון, אם אני לוקח מספר ומעלה אותו בריבוע או בחזקת 4, לא משנה אם המספר בעצמו הוא חיובי או שלילי. זה יהפוך נביא כמובן מספר ששונה מ-0. ואם אני לוקח מספר ומעלה אותו בחזקה אי-זוגית, אז הסימן נשאר. זאת אומרת, אם המספר במקור היה חיובי, אז זה יישאר חיובי, ואם פה היה שלילי, אז זה היה שלילי. כדאי גם להכיר בחיסור עיקרון, שאם אני לוקח מספר פחות מספר שלילי, אז ונגיד שאני לוקח כאן אפילו מספר חיובי. כן, אז מה קורה כשאני עושה מספר חיובי פחות מספר שלילי? שימו לב, המספר שלילי גם גלום מינוס. יש פה מינוס מינוס. אז פתח לזה מספר חיובי ועוד מספר חיובי, כי כבר הפכתי את המינוס של המספר יחד עם המינוס הזה לפלוס. אז זה כבר יצא בטוח חיובי. כן, ואם אני עושה נגיד מספר שלילי פחות מספר שלילי, אז זה כבר תלוי בגדלים שלהם. תלוי בגדלים. למשל, בואו תראו באיזה שאלה זה יכול להופיע. אומרים לי כאן x שונה מ-0 ו-z הוא שלילי, y הוא חיובי. שואלים מה בטוח חיובי. סתם כל, אם שואלים אותי על משהו חיובי, אני אחפש משהו חיובי, ומשהו בחזקת 2 זה תמיד חיובי. אז יש כאן הרבה מספרים בחזקת 2. וכאן למשל אני רואה אבל בסוגריים z פחות y, יש לי כאן שלילי פחות חיובי. מה יוצא משלילי פחות חיובי? זה בטוח שלילי. אני לוקח משהו שלילי ואני עוד מזיז אותו שמאלה עם איזה מספר חיובי. ואז יש לי את ה-X בריבוע שהוא בטוח חיובי. חיובי פחות שלילי, זה, כמו שאמרנו קודם, בטוח יוצא חיובי. אז אפשר כמובן לגשת לשאלה הזאת עם הצוות ואז לבזבז זמן, אבל כדאי להכיר את העקרונות האלה. למשל, אם אני אסתכל על תשובה 1, z בריבוע פחות y בריבוע, בעיקרון זה חיובי פחות חיובי. חיובי פחות חיובי יכול לצאת כל דבר. ולכן אני אומר לעצמי, אם זה כל דבר, אז אני לא יכול לדעת שבוודאות יצא לי כאן משהו חיובי. גם פה, x בריבוע הוא חיובי ו-y הוא חיובי, חיובי כפול חיובי יכול לצאת כל דבר. אז אני לא יכול לדעת. וכאן, x בשלישית, אני לא יודע מה הסימן שלו, זה כבר אומר לי שאני לא יודע מה יצא כאן הכל, ולכן אני פוסל. זאת אומרת, להכיר את זה גם בצורה כללית, ולא רק עם מספרים, מאוד חשוב בפסיכומטרי. עיקרון נוסף זה עיקרון של פירוק לגורמים ראשוניים. מאוד עוזר לדעת לפרק מספר לגורמים ראשוניים. בואו נראה איך, למשל, את המספר 140. מה זה אגב אומר לפרק לגורמים ראשוניים? זה אומר לכתוב אותו כמכפלה של מספרים ראשוניים. כל מספר אפשר לרשום אותו כמכפלה של מספרים ראשוניים. נגיד, אם אני אקח מספר קטן, אז 9 זה 3 כפול 3. 6 זה 2 כפול 3, 18 זה 2 כפול 3 כפול 3, 20 זה 2 כפול 2 כפול 5, כל מספר אני יכול לרשום אותו כמכפלה של ראשוניים. אז בקטנים זה לא בעיה, אבל נגיד אם אני לוקח 140, איך אני מפרק אותו? אני מתחיל לרשום סתם שני מספרים שהתוצאה שלהם זה 140, נגיד 2 ו-70. 2 הוא כבר ראשוני, אז אני יכול לעזוב אותו, 70 לא. אז גם את ה-70 אני אפרק, נגיד, ל-7 כפול 10. 7 כבר ראשוני, אז אני יכול לעזוב אותו. 10 מתפרק ל-2 כפול 5,
ועכשיו הכל ראשונים, אז למה 140 שווה? 2 כפול 7 כפול 2 כפול 5. 2 כפול 2 כפול 5 כפול 7. ככה אני מפרק מספר למספרים ראשונים, זה יכול מאוד לעזור לי. עכשיו למשל אני יודע ש-140 מתחלק ב-35. כי מהראשונים שלו אני יכול ליצור 35. או אני יודע, מתחלק ב-10, זה בוודאי ידעתם. אני יודע, 7 כפול 4, אם אני לא מכפיל את ה-7 כפול 4 זה 28, אז 140 מתחלק ב-28, אפילו יצא ה-5 הזה שנשאר כאן. בואו תראו שאלה, x הוא מספר המחלקים הראשונים של 15, אז 15 זה 5 כפול 3, יש לו 2 מחלקים ראשונים. ו-y הוא מספר המחלקים הראשונים של 16. 16 הוא בעצם 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2. יש לו רק מחלק ראשוני אחד. אז x הוא 2 ו-y הוא 1 ו-2 חלקי 1 זה 2. אז צריך להכיר את העניין הזה, זה יכול לעזור לכם לפתור שאלות. עיקרון נוסף קשור למספרים עוקבים. כשיש לי מספרים עוקבים, כדאי לזכור שאפשר את כולם לבטא באמצעות אותה אות. נגיד אם אני רוצה לבטא את כולם באמצעות a, אז b זה a ועוד 1, c זה a ועוד 2, d זה a ועוד 3. ואם דווקא בתשובות אני רואה שמופיע לי אולי ה-c, ואני רוצה לבטא את כולם באמצעות c, אז d זה c ועוד 1, ו-b זה c פחות 1, ו-a זה c פחות 2. ואז אם אני יכול לבטא את כולם באמצעות אותו נעלם, זה לגמרי יכול לעזור לי לפתור את השאלות. תראו את השאלה הזאת למשל, סכום של שלושה מספרים עוקבים הוא 33. אז מבחינתי המספרים הם a, a ועוד 1 ו-a ועוד 2. הסכום שלהם, אז זה אומר החיבור שלהם זה 33, והנה קיבלתי משוואה די פשוטה, a ועוד a ועוד a זה 3a, 1 ועוד 2 זה 3, אני כבר מעביר, זה יוצא 30, אז a יוצא לי 10. זה אומר שהמספרים הם 10, 11 ו-12. שואלים על המכפלה של השניים הגדולים יותר, 11 כפול 12 זה 132. אז כדאי להכיר גם את העיקרון הזה. הנה עיקרון נוסף, הכפלת משוואות. שימו לב שבהחלט מותר להכפיל משוואות. נגיד אם יש לי x חלקי y שווה 5, ו-y חלקי z שווה 6, ופתאום שואלים אותי, כמה זה x חלקי z. אז שימו לב שאם אני מכפיל את המשוואות, מה זה אומר להכפיל? אגף באגף, כלומר, את אגף שמאל כפול אגף שמאל, זה יהיה שווה לאגף ימין כפול אגף ימין. שימו לב שאז ה-y מצטמצם ואני מקבל x חלקי z שווה 30, ישר אני מקבל תשובה. הטריק הזה הופיע בכמה תרגילים בפסיכומטרי ולכן כדאי להכיר אותו, הנה תרגיל ממש מהפסיכומטרי. נתון ששני ה-b זה cde, ונתון גם שה-a חלקי d שווה 3 ו-b חלקי e שווה 6. רוב האנשים לא יחשבו פה להכפיל את המשוואות, אבל אם תכפילו אותם, b-e, b חלקי e כפול a חלקי d, זה b-a חלקי e-d, שווה 6 כפול 3, 18. אז יוצא לי ש-b-a זה 18 e-d, נכון אם אני מכפיל ב-e-d, מציף פה במקום ה-b-a 18 e-d, יוצא לי ש-36ED שווה CDE. מצמצם את E ו-D. והנה, קיבלתי את C. C שווה 36, שזה גם מה שביקשו. אז כדאי להכיר את העיקרון של הכפלת משוואות. עיקרון נוסף זה מה עושים כשיש שלושה אגפים. מותר לעבוד גם על שלושה אגפים. זאת אומרת, בדיוק כמו שעושים בשני אגפים. למשל, אם יש לי שאלה כזאת, X ועוד 1 הוא בין 7 ל-6, מותר לי נגיד להחסיר אחד מכל האגפים, ואז x ועוד 1 פחות 1 זה x, 7 פחות 1 זה 6, 6 פחות 1 זה 5. עכשיו שאני יודע ש-x הוא בין 6 ל-5, יהיה לי יותר קל לענות על השאלה. למשל, אם אני פותר את זה, יוצא לי ש-x קטן מ-3.5, לא, x אמור להיות גדול מ-5. כאן יוצא לי ש-x קטן מ-4 אם אני מעביר אגפים, גם לא מסתדר. כאן יוצא לי x קטן מ-5. גם לא מסתדר, x צריך להיות גדול מ-5. כאן יוצא לי שני x קטן מ-12, אז x קטן מ-6, וזה אכן נכון, אז זו התשובה. ועיקרון אחרון של חיסור שטחים, יותר מוכר, אבל רציתי להדגיש אותו, כאשר אתם צריכים לחשב שטחים שאין להם נוסחה, בדרך כלל אם זה צורה בתוך צורה ודברים כאלה, נגיד אם יש לי ריבוע בתוך מעגל, ואני רוצה לחשב את השטח הזה, אז אני אעשה עיגול,
פחות ריבוע, לחלק ל-4 כאן, כי אם אני עושה עיגול פחות ריבוע, אני מקבל את 4 השטחים האלה, שהם שווים, אני רוצה רק אחד, אז חילקתי ב-4. למשל בציור הזה, איך אני מחשב את השטח האפור, זה יהיה, בואו נרשום, שממש תרשמו את זה במבחן למי שזה מבלבל אותו, השטח אפור, בעצם שטח הגזרה, שזה צורה שיש לי נוסחה לחשב אותה, פחות שטח המשולש, כמובן יש לי נוסחה לחשב אותו. ואז זה נהיה יותר קל. אם אני גם זוכר שבשטח גזרה יש פאי, ובשטח משולש אין פאי, אז יצא לי פאי פחות משהו, אז זה כבר פוסל לי נגיד את תשובה 4. ואז אני כמובן צריך להציב בנוסחאות. כאן אני רואה שהגזרה זה רבע מעגל לפי הזווית של ה-90. חלק מכם אולי הרשמו 90, חלקי 360, זה שווה לזכור שזה רבע. אז שטח מעגל, שזה פאי 2 בריבוע, כי אומרים שהרדיוס הוא 2, חלקי 4, זה פאי, פחות שטח המעגל, סליחה, שטח המשולש, שהצלעות שלו זה 2, אז זה 2 כפול 2 חלקי 2. נכון? אז זה בעצם פאי פחות 2, תשובה 4. אז אלה היו כמה עקרונות שכדאי לזכור. אני מזכיר לכם שאתם יכולים להתאמן עליהם באופן מאוד אינטנסיבי בספר תרגול כמותי של הערוץ. אתם מוזמנים לשלוח הודעת וואטסאפ למספר הזה ולברר לגבי הספר, מאוד ממליץ, וגם בקובץ פקלים שיכול לתרגל אתכם בכל הנושאים ששווה לתרגל בפסיכומטרי באופן יומיומי. אם אתם צריכים שיעורים פרטיים או בדיקת חיבורים, אתם גם מוזמנים לשלוח הודעה למספר הזה. ואם עוד לא נרשמתם לערוץ, אני מאוד אשמח אם תירשמו. להתראות.